לאן אנחנו נסחפים בזרמי החיים? האם יש אפשרות, לפחות לרגע קט, להוציא את הראש ולהתבונן מהצד על חיינו? לגלות, להבין את התכלית, את המטרה, להרגיש מהי הדרך הנכונה. מה מחכה לי שם בסוף? מה מחכה לי שם בסוף? והאם יש קץ לריצה הזאת? יש קץ לריצה הזאת? קץ לריצה הזאת?